ערב טוב לכולם, ותודה שבאתם, שומעים? שמי תמי גבריאלי, ואני חברת ועד איגוד המתכננים, ואני שמחה לפתוח ערב נוסף שאיגוד המתכננים יזם ועורך בשיתוף עם גלריית זה זה זה. אנחנו למעשה מתחילים פה סדרה של ערבי עיון משותפים במספר נושאים. אחרי הצלחה של ערב אחד שהיה לפני מספר חודשים, החלטנו לפתוח בעצם סדרה, אולי שתי סדרות של ערבי עיון, כשאנחנו למעשה היום בערב הראשון של אחת הסדרות. הסדרה הזאת מבחינתנו רוצה לעסוק בכחנון ויישום. זאת אומרת, הרעיון שלנו הוא לקחת באמת אירועים תכנוניים, תכנונים, תכונות שתוכננו או כל קנה מידה אחר, ולנסות לראות מה קרה אחרי שהתכנון יושם. זה יכול להיות בכל קנה מידה ובכל מיני סיטואציות, ובחרנו היום להתחיל בשתי שכונות שתוכננו בתל אביב באותו זמן, נבנו באותו זמן, ונרצה לראות איך הם התפתחו, מה היו ההבדלים, וללמוד מכך ולהפיק לקחים לגבי תהליכי תכנון בכלל. סדרה שנייה שאנחנו רוצים להתחיל, ואני מניחה שזה יקרה בזמן הקרוב, הוא הצגה של תוכניות מתאר, תוכניות מתאר שנמצאות היום בתהליכי תכנון, ואתם יודעים שיש הרבה מאוד תוכניות מתאר כוללניות שנמצאות היום בתהליכי תכנון, בניהול של משרד הפנים ושל רשויות מקומיות, ונרצה לאפשר להציג תוכניות, לדון בהן, ובאמת לחשוף תהליכי תכנון עדכניים שקורים היום. אלה שתי היוזמות שהיום אנחנו מקדמים יחד עם הגלריה, ובהזדמנות זאת אני רוצה להודות מאוד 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 בשם איגוד המתכננים לנדב לסר, מנהל הגלריה, שהוא באמת השותף הכי טוב שיכולנו למצוא לניהול וייזום ותכנון ערבי מסוג הזה. הוא לא רק נותן את האכסניה, זה רק שתדעו, הוא בהחלט, הוא שותף לרעיונות, לתכנים, ותראו היום גם לערב עצמו. את הערב הזה יזם, ארגן והיה אחראי לתכנון דוד ולאור, ואני אבקש מדודי שיציג את תוכנית הערב ואת המשתתפים. תודה רבה. תודה רבה, ערב טוב. התודות לנדב הן היו גדולות אבל הן קטנות מדי. הוא בן אדם מיוחד, והלוואי והרבה הרבה שנים מתכננים היו מדברים את השפה התכנונית ש... פיזיקה? המקור שלו זה פיזיקה, נכון? שהפיזיקאי הזה מדבר. אבל האכסניה היא באמת מדהימה וכיף לארגן את הערבים האלה איתו ביחד. כמו שתמי כבר אמרה, אנחנו רוצים לנהל סדרה של אירועים שעיקרם מעקב אחרי יישום של תוכניות, קצת פחות עם נושא התכנון עצמו ויותר את היישום. הערב זה מורכב משלושה וחצי חלקים עיקריים. בחלק הראשון אני אציג מאוד בקצרה את הנתונים המאוד פשטניים, אלמנטריים של התוכניות והשוואה של שתי התוכניות. הן מאוד דומות אחת לשנייה במונחים התכנוניים שאנחנו מדברים בשפה התכנונית שלנו, ואני חושב שבפועל הן מאוד שונות, ואני חושב שהדיון לראות כמה הן שונות זו מזו, הוא יהיה החלק המעניין של המפגש הזה. אחרי ההצגה המאוד קצרה הזו יהיה פאנל של שני המתכננים, של אביכל יעקב יער שתכנן את תכנת המשתלה, ואביכל דני שקד שתכנן את השכונה המזרחית, החלק המזרחי בתוכנית תל ברוך צפון. הרעיון בכללותו, חשבנו לשנות קצת את המתכונת ולתת זמן הצגה קצר יחסית של כמה דקות לכל מתכנן, ולהפנות שלוש שאלות שכל אחד מהמנחים של כל פאנל קטן יהיו עוד שניים אחריי שתכף אני אפרט, אבל בהצגה של התוכניות אני חושב שישתמע לאחר דין ודברים בינינו שנכון יהיה לתת את כל הרבע שעה לכל מתכנן להציג את התוכנית, ואני מקווה ששלושת השאלות שתכף שאחר כך אני אציין, כל אחד מהמתכננים יפנים איכשהו ויציג גם במהלך ההצגה. אחר כך יהיה סשן נוסף במשך של פאנל כזה הוא חצי שעה, רבע שעה לכל מתכנן. אחר כך יהיה פאנל נוסף בהשתתפות אדריכלית מיכל קימל אשכולות ומאיר אלווייל. מיכל תכננה חלק מהמרחב הציבורי בנושא שהיא תסביר בשכונת ברוך צפון. היה לנו קושי אובייקטיבי וסובייקטיבי בגיוס המתכנני הנוף שתכננו בטאבה את
לתכנון הנוף, אז הנושא של זה הוא קצת שונה. את החלק של המרחב הציבורי ומה שקורה איתו כיום בשכונת המשתלה יציג בכלל מאיר אלבה עם צוות צפון בעיריית תל אביב יפו. והסשן האחרון יהיה שני נציגים, נציג מכל שכונה. נמצאים איתנו כאן מיכל פרנקל, שהיא יושבת ראש הוועד של המשתלה, וצבי קור... צביקה קורץ, שהוא יושב ראש ועד לשכונת אל ברוך וצפון. וחשבנו שהסשן לא רק שהוא שונה קצת באספקט של יישום, אלא גם כדאי שנשמע את המשתמשים ונראה איך הם מבינים מה שאנחנו התכוונו, או המתכננים התכוונו כשתכננו את התוכנית. כבר לנו בפגישות הראשונות, בשיחות הראשונות, לי, שאני לא מכיר את השכונות כל כך, היו הרבה הפתעות לגבי התדמיות שאני חשבתי, לגבי באמת איך שהשכונות האלה מתנהלות, מתפסות לידי אחרים. כל פנל כזה יפנה של חצי שעה, ואחר כך יהיה לנו זמן לשאלות מצדכם. וכאמור, כל פנל כזה, יהיו לו שלוש שאלות שכל מנחה בפנל יציג. אני אציג את השאלות, אני תכף אקריא אותן, שמסרתי למתכננים של התוכניות. חלקים פרסים, דודי מצוות צפון בעיריית תל אביב, או מחלקת תכנון צפון, נכון? ממנהל הנדסה, תציג למתכנני הנוף, או לאלה שמציגים את נושא המרחב הציבורי. ונדב בעצמו ובכבודו הציג את השאלות לנציגים של התושבים משתי השכונות. אני חושב שזה מסכם את המתכונת של הערב.